ברשות חיים, ברשות טוויטה, ברשות כל משפחת סבג, אני רוצה לדבר קצת על אבי. גם כפי שאני זוכר אותו, וגם מתוך מטרה שהחבר'ה כאן ילמדו מאישיותו דברים מדהימים שאפשר היה ללמוד. כי אני מרגיש שאבי התגבר על דברים שמפילים היום חבר'ה וגורמים להם לפספס את ההתקדמות ואת ההתפתחות שלהם בחיים. ואני מדבר מירורים של כאן ועכשיו, לא שיחות שהיו לי עם חבר'ה, בעיקר עם חבר'ה מהשיעורים הצעירים. אני חושב שיש הרבה מה ללמוד מאבי, ממה שהוא היה. מקובלת בדיחה שפסיכולוגים התפתחותיים שעוסקים בילדים מספרים להורים מודאגים שהילד לא מתחיל לדבר מהר, אז הם מספרים להם את הסיפור, אם באמת זה לא בשלב מעורר דאגה, כי לפעמים יש דברים מעוררים דאגה ורק ההורים דואגים, אז מספרים על אותו ילד שלא דיבר עד גיל 5, לא הוציא מילה, ההורים היו בהיסטריה בלחץ, ואז יום אחד ניגש הילד בן 5 ושואל, אבא, מה זה פילוסופיה אקזיסטנציאליסטית? אבא אומר לו, מה, אתה יודע לדבר? כן, מה בעצם? אז למה לא דיברת עד עכשיו? טוב, עד עכשיו הבנתי. אני פותח ככה, כי אני רוצה לנתח את הבדיחה הזאת. כי הבדיחה הזאת, וזה אולי לא מתאים שאני מתחיל בסיפור כזה בהזכרה, הסיפור הזה מזכיר לי את אבי. למה, אני שואל את עצמי, למה תינוקות אחרים מדברים, והתינוק הזה, שהוא כמובן רק מהסיפור, לא דיבר אף פעם, ואני רוצה לעשות ניתוח פסיכולוגי לבדיחה, ובהזכרה זה נשמע קצת מוזר, אבל אני רוצה להפיק מזה דברים. התינוק, וגם האדם הסטנדרטי, שקוע כל הזמן בחוויית האני. אני יכול או לא יכול. אני חושב, אני מרגיש, אני מצליח, אני יודע, אני לא יודע, אני מתלהב, אני לא מתלהב. האדם הסטנדרטי, כמו התינוק הסטנדרטי, זקוק לסיפוקים ולחיזוקים לאני שלו, כי הוא כל הזמן שקוע באני שלו. מצד שני, ככל שהעיסוק באני גדול יותר, גם הזקיקות והצורך לחיזוקים, למשמעות, גדול יותר, וגם ככל שהעיסוק באני גדול יותר, אז יש פחות משמעות וחיזוקים לחיים, כי אני עוסק באני ולא בדברים עצמם, בדברים שנותנים משמעות. וכאן אני מגיע לרב אבי. והוא היה מאחד האנשים שאני יכול להגיד שלא עמדו על חוכמתו מהרגע הראשון. יש כאלה שמגיעים ומנחיכים את עצמם מהר. ידעתי שהוא מבין, ישב בשקט, ולא ידעתי עליו הרבה. וככל שפתאום ראינו, זאת אומרת, מתברר שהבחור לא דיבר מסיבה פשוטה אחת. הוא הבין. ומכיוון שהוא לא היה שקוע באני, אז הוא לא היה צריך
כל הזמן להראות את זה שהוא מבין, לדון בשאלה אם הוא מבין, אם הוא חווה, אם הוא עושה כל מיני דברים. הוא פשוט ישב פה בשקט, והיה בצורה מאוד מוזרה, וזה לא מתאים לאדם הסטנדרטי, להיות ענייני, להיות תלוי בדברים. וכאן, אפשר לומר שלאבי היו שתי תכונות שהובילו לשלישית, רביעית וחמישית. קודם כל, אחרי שהתברר לנו, הוא היה חכם. ילד בן 5 ששואל מה זה פילוסופיה אקזיסטנציאליסטית, לא, זאת אומרת, צורך העניין כנראה ילד חכם בעניין הזה, אם אני חוזר לבדיחה. לא הכרתי את אבי בגיל 5. הוא היה מוכשר בטירוף. לקח לנו זמן מסוים לעלות על זה, אבל היה מוכשר בטירוף. הוא היה פשוט דבר שהיום אפילו הייתי אומר לא מעודדים את קיומו, הוא היה ענב. הוא היה ענב, ולא עסק בעני, הוא התעניין בדברים, לא רקד מסביב לעצמו. וכאן נוצר מצב מאוד מיוחד. בדרך כלל אנחנו מזהים את ענבה עם ביישנות, עם חששנות, ואפילו יש טעות איומה שאנשים אומרים, אם בן אדם ענב, אז אולי חסר לו בביטחון העצמי. ומתברר, וזה פסיכולוגיה בגרוש מאוד מאוד ברורה, שככל שבן אדם יותר ענב, הוא פחות שקוע בעני, כמובן הביטחון העצמי שלו עולה, כי ממה נובע חוסר ביטחון? מאותם ספקות ושאלות, האם אני כזה, אם אני כזה, האם מסתכלים עליי ככה, והאם מסתכלים עליי אחרת, והאם זאת אומרת, ומתברר שהבחור היה לו המון המון ביטחון עצמי, ולכן אם הוא לא הבין לצורך העניין מה זה פילוסופיה אקזיסטנציאליסטית, הוא שאל, וכש... הוא לא דיבר, הוא פשוט ידע ועבד עם ביטחון עצמי, עסק והוא למד בביטחון עצמי אדיר, ואצל אדם עם ביטחון עצמי יש כוחות. מכיוון שאדם בטבעו הוא שוקק לפרוח, הוא שוקק לגדול, מה שעוצר לנו הרבה פעמים את התשוקה לגדול ולפרוח זה לחץ שבו אנחנו נמצאים, עיסוק שבו אנחנו נמצאים, התבחבשות בעני. ואם כן דיברנו, זאת אומרת, א' על החוכמה, ב' על ענווה, ג' על ביטחון עצמי, אני מדבר ד' על כוחות. פשוט כוחות, הבן אדם נצמד לכיסא, אבל לא מתוך איזה אטרף עצבני, אלא פשוט לא היו לו, היה טוב לו על הכיסא. פשוט היה טוב לו על הכיסא. וגם היה ריכוז מופלא. ריכוז, בגלל שביטחון וענווה ממעטים את העיסוק בעני בחששנות, והגבירו את הריכוז. ולכן במקום להתבחבש, אבי למד. במקום להתנדנד, הוא התקדם. במקום לחיות בספקנות של אדם מנותק ומנוכר בגלל שהוא עוסק בעני, הוא האמין. וכאן אני אגיד איזושהי מילה, לנו יש תמיד תחושה שמי שלא עוסק בשאלות העצמי ואלוקים, מי שאין לו ספקות, למה אין לו ספקות? יגיד האינטלקטואל המתנשא, כי האדם הזה הוא מנוכר, הוא טכני, הוא טכנוקרטי, ולכן אין לו ספקות. אבל הדבר הזה הוא דבר לא נכון. יש, הייתי אומר, רב נחמן, בסיפור שלו, מעשה באינדיק, מציב שלוש רמות של אנשים. יש את הרמה של האנשים הסטנדרטי, מי שמכיר. הם, יש להם דעות, יש להם ברורות, כי הם כבר אוטומטיים. הם במערכת חסומה והם יודעים את הכל. מעל האנשים הנורמליים במעשה באינדיק, מי מופיע? מי שלמד את הסיפור? המשוגע.
מה לעניין? המשוגע שלא מוכן לקבל את המוסכמות, לא מוכן לקבל את המוסכמות, והוא מערער עליהם, והוא חורג מהשיטה, הוא יוצא מהדברים, והוא לא מקבל את הכללים. ומה מעל המשוגע? החכם. החכם, לעתים הוא מבין וחי את הספקות, אבל מבין שזה אמצע הדרך ואיזה שחיסרון, הוא פשוט, בגלל שהוא ענייני, בגלל שהוא מרוכז, הוא נמצא באופן טבעי ברמה של סבירות, ברמה של ודאות ברורה. ולכן, מדרך הטבע, כאשר בשיעור מבוגר חיפשנו רם צעיר, רם מתחיל, רם מסייע, כמו שלמשל היה, אני אומר לכם, זאת אומרת, הרב מתניה, יחיד 120, התחיל בתור רם מקביל ומסייע לרב מאיר, עד שהוא נעשה רם המניין, אז חיפשנו מי יעשה את הדבר הזה, והבחירה נפלה אל המובחר שבחבורה על רבאבי, וסיפור ההצלחה שלו בשיתוף הפעולה עם הרם המניין היה מטאורי, והאמת זה קצת הפתיע אותי, כי לא היה לי מושג, ידעתי שאבי חכם, אבל היה לי מושג, באמת היה לי עברות אם הבן אדם הזה יודע לדבר. אני אומר לו, בכבד שהיה כזה שקט, אז הוא לא יודע לדבר, ומתברר, שהאדם שאתה אומר את מרוכז מוכן את מתנה, וואלה, בעבור ידע לדבר בדיוק כשצריך, וסיפור ההצלחה באמת היה סיפור מטאורי. אבל איך אומרים, אנחנו הולכים, אנחנו נמצאים בערב פסח, ובצקם של אבותינו לא הספיק להחמיץ, להגיע למיצוי, להגיע לשכלול שלו, ונכון שזה לא אידיאלי, יש אנשים שמצליחים לעשות הרבה דברים במשך הרבה שנים, רבאבי הספיק לעשות הרבה דברים בקצת שנים, כי לפני כ-10 שנים אנחנו חוזרים באוטו מלא באנשים מחתונה, באוטו שגם היה מלא שמחה וצהלה בשנים קשות, ופתאום לידי יושב דמות אחרת שלא עלינו, זאת אומרת נועם אפטר, יושב שם לידי, חוזרים מחתונה, זאת אומרת, ואז אנחנו מקבלים את הטלפון הראשון, וזה הולך בסדרה איומה ונוראה, שאת אומרת, היה ירי, מישהו ככל הנראה, מותניאל נפצע, טלפון שני, זה הרב אבי, והוא פצוע קשה, אנחנו כבר מדברים טלפון, זאת אומרת, עובדים עליו, זאת אומרת, הוא פצוע קשה מאוד, ובסוף אנחנו מקבלים את הטלפון הסופי האחרון שהוא מת, עזב אותנו, נרצח. וכאן מתחיל סיפור אחר, וגם ממנו חבר'ה, אם אתם חושבים שבזה אני מסיים, אני לא מסיים בזה, כי כאן התחיל סיפור אחר שיצר לנו כוחות, עשה לנו כוחות, ובו אני רוצה לסיים, וזה המפגש, המפגש עם המשפחה של רב אבי. ואני יכול להגיד שמצד אחד ראינו מה זה זעקה, מה זה כאב של הורים שמאירים אותם בלילה. ואומרים להם את הדבר שמאז הפך להיות גם סיוט אישי שלי. כפעם בפעם אני מקבל טלפונים בלילה בשעות הקטנות שמאירים אותי על כל מיני סיבות,
חלקם מוצדקות, אבל כל פעם שאני מקבל טלפון בשעות האלה, אני מודה, אני נזכר בנסיעה שנסעתי אליכם לקריאת אתא, פתחתם את הדלת ו... קיצור, כל טלפון בלילה, אפילו על ברוך השם, זאת אומרת, על שומר שלא הגיע, כל מיני דברים כאלה, אני יודע מה, זה ישר אני עולה סיפור של הרב אבי, ואני יכול להגיד אבל דבר אחד, חבר'ה, זאת אומרת, פקעת של בצל לא יוצא רקפת. כשאני מדבר על בן אדם שהיה בעינינו רבי יעקב, ותודה שאני לא מגזים, סופרמן, אז סופרמנים לא נולדים סתם. והמשפחה הזאת, שכל כך חיבקה אותנו אחרי כן, כיבדה אותנו, חיזקה אותנו, גם כשהיה קשה, בצורה כמעט שאני מתבייש בה, משפחת סבג, הם אלה שבמקום שאנחנו צריכים לאכול את הלב ולשאת באחריות ובאשמה, כי בגלל שאבי הגיע לאזורים המסוכנים של יהודה ושומרון, קרה מה שקרה, במקום זה משפחת סבג מחבקת אותנו. אני מודה שכשהם תרמו לנו את הספר תורה, נכון, היה קצת גם צחוק וגם דמע בעניין הזה, אבל גם היה לי קצת בושה. היה לי קצת בושה. איך זה שאני, זאת אומרת, שגומלים לי טובה, אם אפשר להגיד, תחת רעה. אני אומר מבחינת התחושה האישית שלי, שאנחנו פה קיבלנו ילד כזה מדהים, שהיה יכול להיות ממנהיגי העם היהודי, וקרה מה שקרה, ותמורת זה, חלף זה, אנחנו מקבלים רק אהבה. זה מופלא בעיניי. אני עד היום, אם אפשר להגיד לחיים וטוויטה ולחיזקי ולאבנר ולכל הבנות, שאתם נתתם לנו כוחות באותם שנים קשות, שנים איומות של האזור כאן, שנים איומות של הישיבה. אתם נתתם לנו כוחות להמשיך. ועל כך אני פשוט רוצה להגיד, וזאת היא המילה האחרונה שלי, תודה.